לפני כמה ימים פנה אליי בחור ששלח לי הודעה באינסטגרם ואמר לי, שלום, קוראים לי דניס, אני הייתי המאבטח במסיבה של הנובה. וגולל לי את כל הסיפור שלו, ממש סיפר לי את כל הסיפור של מה קרה ואיך הוא הצליח להינצל ואיך הוא הצליח לברוח מהמחבלים ולהישאר בחיים. שאלתי אותו אם אני יכול לפרסם את העדות שלו, אז הוא הסכים. כעבור כמה ימים הגעתי לאחד הבסיסים בדרום כדי לחלק ציוד ללוחמים. ותוך כדי שאני מחלק ציוד ללוחמים, אחד הלוחמים שניגשים אליי זה אותו דניס. שלח לי כמה ימים לפני על המסיבה של הנובה שהוא ניצל ממנו. אז ביקשתי ממנו שיתלווה אליי לכאן, למתחם של המסיבה, ושישחזר איתי ביחד מה עבר עליו באותם רגעים, מה קרה כאן בעצם, ואיך הוא הציל את החיים שלו. אני רוצה שתנסה להסביר לנו עכשיו, שתנסה לחזור רגע לרגעים האלה, שאתה נמצא פה, ב-6 בבוקר, מה קורה בעצם? התחיל טילים בערך, העיר של הטילים התחיל גם בערך 20 דקות לדעתי, משהו, לא היה לי באמת משהו של זמן, אבל בערך חצי שעה, 20 דקות של עיר טילים, ועד שהתחלנו לשמוע בריאות מכל כיוון. איפה אתה היית במסיבה בזמן שזה קורה? שם היה שם כאילו רחבה אחת גדולה פה, שהוא פה באזור, והיה פה בר. אוקיי. הייתי כאילו על העמדה של הבר, וגם אני עברתי בין עמדות שונות של המאבטחים. הבנתי. אז ברגע הזה אתה שומע אזעקות בעצם, שמתחילות אזעקות? כן. מה המבלים עושים כאן? מה אתה עושה בעצם באותו רגע? אני ישר, כאילו בהתחלה אני רואה טילים מתפוצצים, כאילו אפילו מעל הראש מתפוצצים ויירוטים. ואף אחד עדיין בכלל לא שם לב בגלל המוזיקה, וכאילו כולם באטרף וזה, אף אחד אפילו לא שם לב לזה, וכולם רוקדים, וכאילו עדיין יש איזשהו, לא יודע, לפחות איזה 10 דקות שאף אחד לא שם לב לזה בכלל, כאילו. אני הבנתי, אבל גם כששמו לב לטילים היה סוג של שאננות שאנחנו, זו מציאות שאנחנו רגילים אליה כאן. היה לכיפת ברזל, אנשים בונים על זה, כאילו, סומכים על זה מאוד. אני באותו רגע פשוט ישר רצתי דפקתי ספרינט לבמה, לעצור את המוזיקה. שהבמה איפה הייתה בעצם? הייתה במה אחת כאן, ובמה... היו שני במות? כן. אוקיי. לא יודע למה, פשוט רצתי על זו שהייתה רחוקה, ובדיוק איך שהגעתי לבמה כבר ישר עצרו את המוזיקה, והתחילה הפאניקה, התחילו לקרוס ברמקולים של המסיבה, כאילו שכל האנשים להתפנות מהיציאות של החירום. כולם מתבקשים לצאת מהשערי חירום. בעצם המסיבה נסגרה בגלל שיש ירי טילים, ואין מרחב מוגן, המסיבה נסגרת. כן. ומכאן, מתי בעצם אתם מתחילים לשמוע יריות? איך בעצם אתם מבינים שזה לא רק טילים? כעבור בערך איזשהו 20 דקות של הטילים האלה, שמתחילים לשמוע יריות, אשכרה מכל כיוון. 360 מעלות, אשכרה ככה, אתה שומע יריות ופיצוצים וצרורות כאילו אינסופיים. בהתחלה חשבתי לא יודע, יש כמה מחבלים ונלחמים בהם, זה כאילו קרב של בין הכוחות שלנו לבין מחבלים. כן, אבל אז זה רק מתקרב, כאילו אני רואה שזה רק מתקרב יותר ויותר אלינו, לאזור של המסיבה, היריות והפיצוצים, ואנשים, אחר כך, כאילו האינסטינקט הראשון שלי כשרק התחילו הטילים היה פשוט לברוח מפה, למצוא את המפתח שהגעתי איתו, למצוא אותו ולתת לו ולברוח, אבל לא מצאתי לו אותו ולא את הרכב. ואז אחד המנהלים של האבטחה ראה אותי, בעוד כמה מפתחים, הוא אמר שאף מאבטח לא עוזר ושאנחנו מפנים את כל האנשים מהמתחם. התחלתי לפנות את האנשים, כאילו, וגם להתווכח עם הרבה, כי הרבה, כאילו, רואים שיש לחץ כאילו מטורף ביציאות, מפוקק, וכאילו כל הכבישים פוקקים. אומרים, אנחנו נחכה שכאילו יתכונן טיפה ואז נצא. וגם הרבה כאלה בסאטלה, כאילו, ותמיד. בעצם אנשים רצו להמשיך לבלות, הם לא רצו להתפנות מהמקום למרות הטילים. רק אז כשהתחילו היריות, אז התחילה פאניקה מטורפת, וכולם התחילו לרוץ לכל כיוון, ופשוט לנוס על חיים, מה שנקרא. בדיוק בנקודה הזאת פה השאלה של המקררים, היה פה קבוצה של אנשים שכאילו אחראים על, כאילו שזה הציוד שלהם, והם פשוט נשארו פה ליד הציוד שלהם, והייתי צריך להתווכח איתם שיתפנו, כאילו שזה לא בטוח להישאר פה, והם אמרו לא, אנחנו לא יכולים, ואני הייתי צריך לשכנע אותם שכאילו שהחיים שלהם אשכרה יותר חשובים כאילו מהפאקינג ציוד שלהם. ועדיין נשארו פה, ואחרי זמן מאוד קצר כבר המחבלים היו פה בתוך הרחבה, וכנראה שירו בהם. אני לא יודע מה עלה בגורלם באמת, מקווה לטוב, אבל כן. כאן היו הרבה רכבים של המשטרה, כאילו מה זה הרבה? אולי, לא יודע, 2-3 רכבים לדעתי, ורכבים של מג"ב, כמה. וכאן היה ממש החפ"ק של האמבולנס בצד הזה,
כאן עמד אמבולנס, והייתה להם פה כזה, היה אוהל קטן כזה, שפה כאילו מטפלים באנשים פצועים במידה ויש. ולכאן רצה, כאילו, כשהיינו כאן בחפ"ק, אנחנו רואים את הילדה שקיבלה שפשוט בראש, כאילו, מהכדור, רץ אלינו, והיא התיישבה פה, והפרמדיק טיפל בה. וכעבור זמן קצר הגיעו טנדרים, ממש לכאן. וכולם התפזרו מפה באותו רגע. כל החולצות השחורות האלה זה בעצם החולצות של האבטחה. קשה לי אפילו לדרוך פה, בגלל התמונה שאני ראיתי מה שהיה פה. האזור הזה היה החפ"ק של המשטרה, וכאן גם הייתה אישה שהייתה בהיריון והחזיקה את התינוק שלו אצלה. והייתה עם הפרמדיק וכאילו ממש עזר לה שתחזיק מעמד. מהנקודה הזאת, כאילו כאן התקבצו בערך, לא יודע, קבוצה של איזה 30-50 אנשים אולי, משהו כזה. ישבנו כאן זמן מסוים, לא יודע, בערך 20 דקות, חצי שעה, עד שכבר הגיעו טנדרים אלינו. מפה כולם התפזרו לכל הכיוונים. אני רצתי לתוך הרחבה לכיוון ההוא, ולכיוון היער משם. ותוך כדי שהם עדיין רודפים אחרינו, נוסעים על טנדרים אחרינו ויורים בכולם על הדרך. אני לא יודע בדיוק מה קרה כאן, כאילו לאנשים שהיו פה, או לאישה שנשארה פה. כן, פשוט ברחתי מפה. העץ הזה היה בעצם, הוא היה מוקף בדברים, או שהוא היה ככה בודד עומד? היו פה כמה רכבים בצדדים שפשוט חונים. רכבים שחנו? כן. היו אנשים גם מתחת לרכבים שהתחבאו שם, ממש מתחת לרכב, כי לא היה להם מושג לאן לברוח. ובעצם, אני רוצה שתראה לי ממש, אתה בעצם, מה אתה עושה כאן במצב הזה? פשוט לא חושב מה לעשות באותו רגע, לא היה לי מושג לאן לברוח. אתה בעצם מתחבא מאחורי העץ, נכון? שכבתי פה, וצילמתי. וכל האירוע קורה לך מול העיניים כאן, במקום הזה? כן. רכבים יוצאים לכיוון ההוא, כאילו לא אשכרה לכל כיוון, ואנשים מבולבלים לגמרי, ואין מושג לאן לברוח. לאן אתה ממשיך? רץ ספרינט לשם פשוט, מכיוון ההוא. כי אני רואה שכאילו ממש, כאילו, רואים את זה גם בצילומים, שהיריות שבאים מהכיוון ההוא, והמחבלים כאילו ממש כאילו ליד הרכבים כבר, ואז הבנתי שכאילו זה עוד שנייה פה, ואז כאילו רצתי מכל הכוח לכיוון ההוא. אני רוצה שניגש עכשיו, דניס, לבור שבעצם הציל את החיים שלך. אתה זוכר איפה זה נמצא? זוכר, יש לי גם מיקום של הבור הזה, ששלחתי למאבטחים, לכל מי שיכולתי, שלחתי את המיקום, שיבואו לחלץ אותי. אתה בעצם בשלב הזה שלחת את המיקום לכל מי שאתה יכול. כן. והיה לי ממש קצת סוללה, ואז נחבא לי הטלפון, וגם הרבה אנשים, כאילו, אני העליתי תמונה לסטורי, כאילו, מתוך הבור, שמחבלים מקיפים אותי ותתפללו בשבילי, כאילו, עכשיו באמת, כאילו, אני נפרד עכשיו אשכרה מכל מי שאני מכיר. ואני מבין ממה שאמרת לי מקודם, שאתה אמרת, אין סיכוי שאני מת פה, ואני חייב לצאת. כן, החיים אשכרה רצו לי כזה בפלשבקים, כל החיים שלי מול העיניים. ואמרתי, אין מצב, אני עדיין צעיר מדי, כאילו, אין סיכוי שפה נגמרים החיים שלי, אני חייב לצאת מפה איכשהו. וברוך השם יצאתי. בוא נלך לבור. אנחנו עכשיו בעצם מנסים לשחזר את הדרך שדניס עשה, ואנחנו מחפשים את הוואדי שבו הוא התחבא. אתה מזהה את המקום, דניס? זה ספציפית לא, אבל אני מזהה את השטח הפתוח ששמה, כי דרכו אנחנו רצנו אל השוטרים. כאילו יצאנו מהיער כביכול, וראינו את השוטרים מעבר לכל השטח הגדול הזה. שזה בעצם שוטרים שהיו שייכים למסיבה, או שזה שוטרים שהגיעו למקום? שוטרים שהגיעו לזירה. כן. אני זוכר שאיך שאנחנו ממש רצים מפה, כאילו בתוך הוואדי, ככה מפה יצאנו. זה ואדי ממש ממש ארוך, אני מבין. כן. הוא ממש ארוך. כן. זה זה? נראה לי לא הרבה. לא. מה יש שם? יש שם? נראה לי שזה זה. כן, זה זה. אני זוכר שממש קש כזה בדיוק אני לקחתי על עצמי. ככה קראתי עם הידיים. אתה כיסית את עצמך בקש. כן. ופה אתה שוכב במשך שעתיים? בערך כעד שאני שומע אנשים שהולכים ככה בתוך הוואדי. הלכו כאן. ובהתחלה ממש, כאילו אני שמעתי, אני בהתחלה לא הבנתי בכלל איזה שפה זה היה, לא שמעתי שזה עברית. ואז רק כשהם היו ממש כאילו מולי, שמעתי שזה עברית וכאילו שזה ניצולים שברחו מהמסיבה. ואז יצאתי להם מהבור, וגם בהתחלה נבהלו ממני, בכלל חשבו שאני מחבל בהתחלה, אכלו סרט. והתצאתי אליהם, ועדיין חשבנו כזה, אומרים מה עכשיו, כאילו לאן לרוץ. אנחנו עדיין שומעים את היריות, כאילו מתקרבים מהכיוון ההוא אלינו. וממש שמענו כאילו יריות הם בעצם רדפו אחריכם עד לכאן. כן.
ושמענו יריות שכאילו כבר לכיוון שלנו, כשאנחנו כבר פה, וכאילו כבר קלטו אותנו שאנחנו פה, והמשיכו אחרינו, ואנחנו פשוט רוצים ככה בהמשך של הוואדי. ככה יצאנו משם, וכשהגענו לשטח הפתוח שם, ראינו את השוטרים מרחוק ליד הכביש. גם בזמן שישבתי פה, ממש בתוך הבור, אני שומע כאילו מחבלים שעוברים כאילו ממש באזור הזה, מפה לשם, כאילו לכיוון ההוא. כן, וגם בתמונה אני זוכר את כל השורשים האלה שהיו מעליי. הנה התמונה. תסתכל. הוא רואה כאלה פסים של שורשים. ועץ כזה שנראה בדיוק כמו זה, לא? נראה. תראה כמה. זה הנקודה בעצם שהם כנראה נלחמו מהטנק, שהם יראו במחבלים מהמג כנראה. כזו חולצה לבשת. כן. לכאן בעצם הגעת אחרי שיצאת מהוואדי. כשפגשתי את השוטרים, כן, האנשים האלה שראיתי אותם, הגענו לפה, ופשוט חיכינו שהחיילים יהרגו את המחבלים שעל הכביש ופה באזור. הוא עמד בעצם הטנק? כן. הוא היה פעיל? הטנק היה פעיל? אין לי מושג, לא ראיתי שם מישהו שמתפעל את הטנק, לא נהג, כאילו לא מישהו שריונר. אז מה עשיתם בעצם במקום הזה? פשוט חיכינו פה ו... היית ביחד עם לוחמים. עם לוחמים? כן. עם לוחמים, עם הטנק, ושם מתנהל קרב יריות בעצם. גם שם וגם בצד ההוא, כאילו. בשני הצדדים? כן. לאורך כל הכביש? כן. וגם אני זוכר הביאו לפה 2 מחבלים שהם תפסו בחיים, קשרו אותם ושמו אותם לידינו, והיה שם כמה כאילו שרצו להרביץ אותם, לעשות להם משהו, אבל השוטרים הגנו עליהם. שוטרים הגנו עליהם? כן. אמרו לו, כי מי שמתקרב אוכל אותה, כאילו, אנחנו לא נתעסק בזה עכשיו. ומכאן בעצם אתם ניסיתם פעם אחת להימלט, הגעתם למחבלים וחזרתם לפה. כן, ניסענו מפה. בהתחלה היה לנו ליווי של משטרה, כאילו הם היו הראשונים, נסענו אחריהם. נסעו ממש מהר עד שאיבדנו אותם, אבל כאילו ראינו שהם פונים לשמאל לקיבוץ ההוא, שהראיתי לכם מקודם. קיבוץ רעים? כן. ובהתחלה כאילו נכנסנו גם לתוך הקיבוץ הזה, ראינו שיש שם הרבה גופות ממש בכניסה של איפה שהשער, היה שם גופות בצדדים, והם לא רצו להיכנס לשם. אמרו בוא נפרסס, ואנחנו מפרססים, וממש בנקודה הזאת שאנחנו כאילו חוזרים, יוצאים מהיישוב הזה, יורים עלינו. אז בעצם חזרתם חזרה לכאן? כן. עוד פעם אנחנו התיישבנו פה, כולם שוכבים על הרצפה, ובזמן שהם כאילו בקרב עם מחבלים. גם פה ששכבתם על הרצפה ירו עליכם בעצם? כן, עדיין היה מחבלים כאילו שיכולים לבוא מכל כיוון, גם כל הכיוון היו מחבלים שבאים, והחיילים התפרסו פשוט בכל הכיוונים. היה איתנו איזו קבוצה קטנה של לוחמים, וכל השאר פשוט התפרסו. וגם כל זמן הגיעו עוד ועוד כאילו ברכבים דווקא לנקודה הזאת, והתפזרו לכל הכיוונים. להילחם בהם. אפשר לראות שיש כאן שרית של, אני לא יודע מה זה, נראה לי זה קטיושה. אז כמו שאמרו כוחות הביטחון קודם, מאוד מסוכן להסתובב פה. אנחנו עושים את זה למטרות הסברה. איך אתה מרגיש עכשיו שאחרי כל מה שעברת, אתה התגייסת למילואים ועכשיו אתה נלחם בחבר'ה האלה? איך אתה מרגיש? לא, בקושי מאמין על עצמי, כאילו, אין לי מושג באמת איך אני עושה את זה, אבל... יש תחושת נקמה, תחושת סיפוק? עד שבאמת כאילו אין הכרזה שאנחנו ניצחנו אותם, אין לי עדיין נראה לי את הרגש של הסיפוק. אתה עוד לא, אני מבין שאתה עוד לא הקלת. כן. אתה אומר אין זמן לחשוב. אתה גם מקודם אמרת לי כשאני משתף את זה ומספר את מה שקרה לי זה מקל ומוריד מהלב, והאמת שלא כזה, חשבתי שזה באמת כאילו לא האמנתי לזה בכלל, ועכשיו כאילו בסוף אחרי כל זה אני מרגיש באמת הקלה ואני קצת יותר רגוע מלפני כשבאתי לפה. אמרתי לך. אתה צריך יותר להקשיב לי. מקודם אתה שאלת אותי אם לעשות הגומל, ברכת הגומל, אז בוודאי שתעשה. אחרי הסיפור ששמעתי, אפשר להגיד נולדת מחדש. נולדת מחדש וצריך להגיד תודה לבורא עולם ששמר עליך. אז לך בית כנסת, תעשה הגומל. גם זה ייתן לך להרגיש טוב. כמו שאמרתי לך שזה ישחרר אותך קצת, גם הגומל ייתן לך טיפה הרגשה טובה. יזיק זה לא, יעשה רק טוב. טוב. תבטיח? כן.